שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אני שמח מאוד שאתם איתנו בערוץ טוב ובתוכנית הביטחונית שלנו. וחוץ מזה אני מזמין אתכם להצטרף אלינו לקבוצת הטלגרם שלנו, תהיו מנויים, אנחנו נודה לכם על כך. אורחנו היום סגן אלוף ירון בוסקילה, מזכ"ל הביטחוניסטים, איש בעל ותק, בקרוב תקבל לתעודת כבוד כזאת מטעם הערוץ. ולפני כל דבר אחר אני מזמין אותך לצפות איתי ביחד בפרסומת אחת, בבקשה. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. זהו, תמה הפרסומת, ושוב שלום לך סגן אלוף ירון בוסקילה, מזכ"ל הביטחוניסטים. שאלה ראשונה, האם מכל המשבר החברתי והמחלוקת הפוליטית שאנחנו נמצאים עמוק בתוכה והסרבנות, האם הצבא נפגע? התשובה היא כן, חד משמעית נפגע, הוא נפגע כבר החל מהחייל הראשון, שלא רק מצהיר על סרבנות, אלא גם לא מתייצב בפועל, כי כל חייל הוא קצין, מביא איתו ניסיון משמעותי לתוך התפקיד שלו, וכמובן את התפקיד עצמו שהוא כבר לא ממלא, וצריך לבוא ולמצוא לו מחליף. עכשיו השאלה, האם צהל... איך צהל מתמודד עם זה? האם צהל מסוגל לעמוד במשימות שלו, או לא מסוגל לעמוד במשימות שלו ביחס לפגיעה? התשובה היא שכרגע כן, צהל עדיין מסוגל לעמוד, לפחות כפי שצהל גם מצהיר, במלוא המשימות והדרישות והיעדים של צהל, אבל הפגיעה, בוודאי, פגיעה ודאית, החל מהחייל או הקצין הראשון. מה, הלכת לפגיעה, תוצר ישיר של הסרבנות, בסדר? פלוני אלמוני לא בא, רבים לא באים, מעט, הרבה, לא משנה, תמיד זו פגיעה. אוקיי. אני רוצה ללכת למשהו, נקרא לזה, לקומת על. היות ונפער כאן פער גדול בתוך החברה הישראלית, שהוא גם נגוע באיבה של ממש. אני שואל להם, אי הלכידות החברתית הזו גם זורמת לתוך צהל, ופה בנקודה הזו פוגעת. תראה, אני חושב שזה משפיע בעיקר על עולם המילואים, כי אנחנו רואים באמת שוני גדול בין הלכידות כרגע בתוך יחידות המילואים, לבין צהל בשירות הקבע שלו, בשירות הסדיר שלו. עכשיו, זה גם תלוי באיזה יחידות אנחנו מדברים. נכון לרגע זה, ברוב יחידות השדה, כולל האוגדות המרחביות, בכלל בזור היבשה במילואים, כמעט ואין תופעת סרבנות, וגם שם, מה שאני מבין ושומע, ואנחנו ננסה להתעדכן ככה מדי יום, גם השיח בתוך הקבוצות הפנימיות, והיום הוואטסאפ הוא פלטפורמה מאוד מאוד משמעותית לשיח פנימי, הוא עדיין שיח כזה שלא מזהים פגיעה משמעותית אם בכלל בלכידות של רוב היחידות. לעומת זאת, כשאנחנו מדברים על, לוקחים את חיל האוויר, או את חיל המודיעין, שם בתוך עולם המילואים, יש משבר אמיתי. יש משבר אמיתי קודם כל בשיח הפנימי, יש ממש בחלק מיחידות, מאבקים פנימיים, מאבקים ערכיים, נקרא, לכל אחד רואה את הפעולה שלו כערכית, אבל בעיקר מאבק על איך התפיסה הערכית שלי משתמעת באופן מעשי, מה אני אמור לעשות עם התפיסה הערכית שלי, וחוסר הסכמה בעניין הסרבנות, ושם בהחלט אני חושב שיש משבר מאוד גדול בלכידות, לצערי הרב, אני שומע גם לא מעט על טייסים, כתוצאה מהמשבר הזה, אפילו טייסים בסדיר, שכשהם יוצאים עם המדים מחוץ לבסיס, או מסתובבים במקומות אזרחיים, הם שומעים תגובות ישירות ובוטות של אזרחים, באופן מאוד מאוד כללי וגורף, גם אם לא מדובר בטייס סרבן, ותחשוב על זה שהטייס היה, פעם כל טייס שהיה יוצא מהבסיס, הם מסתכלים עליו ונושאים עיניים, הם מסתכלים בהרצה, ופתאום טייס מתחיל לשמוע מילים אחרות לגמרי, ממש ב-180 מעלות, וממה שהרגיל לשמוע, וזה בהחלט משהו. מה, הנקודה האחרונה שאתה מעלה היא פוצעת את ליבי. אני מניח שאתה מצטרף אליי בתחושת הכאב הזו. כלומר, התקפות מצד אזרחים על אנשים שממלאים את חובתם, משרתים בצבא והם קרביים ואתה תוקף אותם,
בעיניי זה פצע כואב. כל פעם שאני נתקל בידיעה שעוסקת בזה, אני עומד תמה, משתומם, מרגיש כאב עמוק בגין אותם קצינים, חיילים. מה הם חשים באותו רגע? תראה, קודם כל, בוודאי, אני חושב שזה כאב עמוק לכל אזרח בישראל, בטח ובטח לטייסים עצמם. בסופו של דבר, הטייסים האלה לא הגיעו מהירח, זה אחים שלנו, זה חברים שלנו, זה השכנים שלנו, זה חלק מאיתנו, זה חלק מהעם, זה אנשים שמוסרים את עצמם באופן יומיומי בשירות הצבאי שלהם, ואנחנו נותנים להם המון קרדיט והמון הערכה, באופן מאוד מאוד טבעי וברור. אני חושב שבאמת אנשים מאוד מאוד טובים ומאוד מיוחדים שעושים שירות צבאי מאוד מיוחד, ולכן, טוב, באמת, אני לא רוצה להגיד טובה בנינו, כי טובה בנינו זה גם השין ג' בבקעת הירדן, בשין ג' האחורי, גם הוא מטובה בנינו, אבל זה מטובה בנינו, אנחנו לא היינו רוצים לראות פגיעה כזאת, לא בצהל ולא באנשיו. אני חושב שאנשים בתוכם מבינים שמתחולל פה משהו. אני יכול להגיד לך שאני מדבר עם לא מעט טייסים בשירות סדיר, ואפילו יצא לדבר עם מפקד טייסת פעיל לא מעט פעמים, שמבינים שהאירוע הזה הלך רחוק מדי, ומי שחולל אותו לא היה מספיק אחראי, אולי אפילו מודע להשלכות של הניסיון הזה לקחת את צבא העם ולהשתמש בו כקלף מיקוח, או אתה יודע מה, נקרא לזה כנף מיקוח, כנגד קבוצה אחרת, וזה הפך להיות לחרב פיפיות, כי פעם אחת שהשתמשת בצבא באופן כזה, פעם אחת זה בידי קבוצה אחת, פעם שנייה זה הגיע גם בידי קבוצה אחרת, וזה שבר שנהיה חייבים לרפא, ואני מאמין שאפשר לרפא אותו, כי אבוי לנו אם לא. טוב, קודם כל, אני אהבתי מאוד את ההמצאה הלשונית, כנף, לא קלף, כנף מיקוח, נהדר. אני לסיום, ואנה בקצרה ככל שאפשר, רוצה ממך נאום שלך, כשאתה בשטח, מול חיילים, מול היחידות שלך, שאתה מפקד עליהם, ואתה נתקל בכל המאומה הסרבנית וויכוחים וכו'. מה אתה אומר להם? אני אומר את הדבר הכי טבעי, אני חושב שגם הם מבינים אותו, לא, זה לא חידוש מאוד גדול, לשרת בצהל זאת חובה, וזה גם זכות, קודם כל זה חובה ערכית, החל מכלפי עצמך, כלפי המשפחה שלך, כלפי העם שלך, כל מי שיש בו יצר חיים, רוצה להגן על עצמו ורוצה להגן על המשפחה שלו ועל העם שלו, ולכן זה קודם כל חובה ערכית. והדבר השני, זכות מאוד גדולה. בסופו של דבר, אתה יודע, העם היהודי, רוב שנותיו היה חסר הגנה, בכל, באירופה, באפריקה, בכל מקום שבו יהודים היו, אף אחד לא הגן עליו, וגם מי שיכל להגן עליו, לא באמת השתוקק להגן עליו, ויש לנו את האפשרות להגן על העם שלנו, וזו זכות גדולה שיש לך בכלל את האפשרות להגן על העם שלנו. אתה יודע, אני נפצעתי בצבא כמה פעמים, ולא יכולתי להגיע למצב בכלל שאני תובע, יש כזה להגיש תביעה למשרד הביטחון, שאני אראה על דף, כדי להכרה בנכות, ירון בוסקילה נגד מדינת ישראל. זה היה משהו שלא, לא יכולתי לדמיין אותו בכלל על דף נייר. והזכות, גם אם נפצעתי, הזכות הזאת לשרת בצהל, היא הרבה יותר גדולה בעיניי מכל העניינים הפרטיים. אני רוצה אבל להגיד לך עוד משהו. אם הייתי היום מסתובב בסין, בסדר, מדינה קומוניסטית, והייתי רואה אדם תוקף יהודי נתקף ברחוב, בוודאי שהייתי רץ לעזרתו, ולא מעניין אותי תחת איזה שלטון אני נמצא באותו רגע. כי אנחנו, צבא הגנה לישראל הוא בראש וראשונה מגן על האנשים, על העם, ואחר כך על שיטות השלטון כאלה ואחרות, לא שזה לא חשוב, אבל כל כך אנחנו מגנים על העם, וכמו שהייתי עושה את זה באופן פרטי, מחוץ למדינת ישראל, בטח שהייתי עושה את זה באופן כללי, בתוך מדינת ישראל, ולא הייתי חושב אחרת, אז אני באמת, קצת קשה לי להבין לפעמים, את האנשים האלה שהם יכולים באמת, אנשים טובים, ערכיים, שבאמת אכפת להם המדינה, שמצהירים על חוסר, על אי התייצבות לצהל, ולשמחתי, בין ההצהרות לבין המימוש בפועל, הפער הוא מאוד מאוד גדול.
ירון, תודה רבה. יש לי הודעה מפתיעה בשבילך. זמננו תם, ועוד הודעה מפתיעה בשבילך. אני מצטרף אל התנועה הזו שמגינה על יהודים בסין. אהבתי את זה מאוד מאוד מאוד. אני בעדך. ירון בוסקילה, סגן אלוף ירון בוסקילה, מזכ"ל הביטחוניסטים, תודה רבה לך. ותודה רבה לכם גבירותיי ורבותיי שהייתם איתנו. שלום, ביי ביי ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.